החשש הוא שאותם נוצרים שחששנו שכתות נוצריות שאולי יבואו לכאן לנסות לשנות התאבדות המונים, בינתיים לא ראינו כאלה, לא ראינו נוצרים מודאגים או אחרים, רק אנשים שמחים שחוגגים, הרבה מאוד ערבים נוצרים, הרבה מאוד תיירים שפשוט מסתובבים ונהנים. האוויר כאן בירושלים נפלא, הנוף מרהיב, ירושלים פשוט מוארת, ירושלים המזרחית, העיר העתיקה, החומות, מסגד אל-אקצה, רוב הכנסיות מוארות באור יקרות, כנסיית הבצלצלים, פשוט מחזה מרהיב. חגיגה, יש פה בהחלט חגיגה. עברנו גם אגב באזור תלפיות, גם שם אלפים של בני נוער ישראלים ואחרים גם כן חוגגים. בעיות לא בשלב הזה, שלום. עכשיו מה שצריך לבדוק, מה קורה בארמגדון, ארמגדון במגידו שם, שמלחמת אחרת הימים נהיה שם בהמשך. חנן שליין בכנסיית המולד בבית לחם. כן, כאן המופע מרהיב, מופע מרהיב ביותר, זיקוקי הדינור עדיין באוויר, עשרות זיקוקים, מופע מרהיב ביופיו, כל הצלבים כאן מעל הכנסיות בכל בית לחם נצבעו בצבע אדום צהוב, נורות צבעוניות, מגג העירייה מחזה מרהיב, למעלה מעשרת אלפים חוגגים ואף יותר מכך מצטופים ברחבת המולד ומניפים את, מביטים מעלה אל הזיקוקים. 20 שניות לפני החצות היונים הופרחו, 2000 יונים הופרחו לאוויר, השמיים נצבעו בלבן, ומיד לאחר מכן הזיקוקים, טקס הזיקוקים שעדיין ממשיך. בכל אופן ברשות הפלסטינית בפירוש הצליחו להעביר את אווירת החג בצורה מוצלחת ביותר כאן בבית לחם. עד כאן לפי שעה, ונדווח בהמשך. מעניין אם מי ערפאת התנשק הלילה, ועדי מאירי נמצאת בתל אביב בעיקר פקקי תנועה, עדי. כן, שלום, כאן בעיקר פקקי תנועה, השוטרים פתחו פה לפני כמה דקות כבר בקבוק שמפניה, במשטרה הייתה תחושה טובה כבר מהבוקר שלילה יעבור בשלום, ולכן אי אפשר לומר שניכרת על פני אנשים עמלה. בקיצור, כאן העסקים כרגיל, אבל כל מועדוני הבילוי, כל המסיבות מלאים עד אפס מקום, הרחובות מלאים בעשרות אלפי בני נוער שצובעים על מקומות הבילוי, מנסים להשתחל על איזו מסיבה. המשטרה מנסה לשכנע אותם לעזוב את המקום, לשוב לבתיהם בשל הצפיפות הרבה והחשש לחייהם בשל כך. לפני כמה דקות הכניסה המשטרה לפעולה את כוח השוטרים הרזרבי שלה, מחשש לאירועים חריגים עלולים להיווצר בעקבות המעבר לאלף השלישי. בינתיים, עסקים כרגיל, הכל כשורה, שלום. אדי מאירי, ואנחנו כבר משדרים, אלי, 6 ועוד 5, זה 11 שעות, אין סיפור. אין סיפור, זה טוב מאוד שאין סיפור. דרך אגב, השותפים שלנו לכניסת המילניום, אנחנו עובדים הרי על פי קווי אורך, הלסינקי בצפון ודרום אפריקה, יוהנסבורג, קייפטאון בדרום. כלום, לא בגלפיים, לא כלום, השמש זורחת בעוד ועוד מדינות. תשמע, היא תזרח גם אחרתיים, לא רק מחר. היא תזרח גם מחר בבוקר. ורד, נשמע אותם את קירית קנאווה מניו זילנד. קירית קנאווה, כן, מניו זילנד. ועל גבי הסידי רשום כאן, This is the first music you will hear at the new millennium. אנחנו לא נשבור לה ניו זילנד עם את המילה כאן. זמרת אופרה מאוד מפורסמת וידועה ושיר נפלא.